של 44. שלושים ושתיים זה עורך.
15 רמת השרון. גול של 15. תוצאה 17-14, רמת השרון. תוצאה 19-14. 9.
15 זורק. החלפת שוער ברמת השרון, 61 קיבל את הגול. מספר 61 קיבל גול. השוער הראשון חוזר. למספר 17 רמת גן. של מספר 5. תוצאה 21-16.
32. תוצאה 23-17. מספר 51 רמת גן.
קול של 32. החלפת שוער בהפועל רמת גן. מספר 1 עומד בשער. רמת גן החלפת שוער, מספר 1 עומד בשער. שרון קיבל שתי דקות. Come on!
של 27. Yeah, they got something to call it.
26-20 מרמת השרון. ואחת תוצאה. שש
החלפת שוער ברמת השרון, מספר 61 נכנס לשער. שוער של רמת השרון, מספר 61. זריקה של 44. של 19.